בהסתכלות אחורה וקדימה וראייה של התפתחות השוק והתהליכים שהיו בו, שוק תיווך אני מתכוון, הרגשתי שחשוב לי, אם אני רוצה להמשיך להצליח ולהצליח יותר ממה שאני הצלחתי עד היום, חשוב להצטרף לגוף גדול, כי המגמות של שוק התיווך הם כאלה שהן מובילות לכך. 18 שנה ניהלתי משרד משלי, שהוא המשרד פרטי בעיר, ובחרתי הרבה אנשים טובים, אנשים תומכים, אנשים שבאמת מוכנים לעזור ומחפשים, לא מחפשים רק תועלת משיתוף פעולה, אלא באמת לעזור מכל הלב, וזה באמת מרגיש כמו משפחה, ממש נהנה. אני טוען שאגב שהשוק התיווך הוא הולך וישתנה עם השנים ויהיו רק רשתות שישלטו בו. יש שתי רשתות, רימקס ואנחנו, אני חושב שאנחנו עובדים בדרך יותר טובה ויותר נכונה, יותר הוגנת, יותר מתחשבת, וכאן אנחנו נצליח יותר. שיתופי פעולה עוד לא היו לרבים, אבל העיקר שיש נכונות. את זה אני מזהה וזה הדבר הכי טוב שיש. והאווירה היא שאנחנו הולכים בדרך שבסופו של דבר תביא אותנו להצלחה.